טוב, אנחנו דיברנו בשבוע שעבר על הבטלר העיוור, שהנשר הגדול אומר לו, אתה בואי מי כי אתה כמותי, והוא טוען שהוא זקן מאוד והוא גם יניק לגמרי, תינוק לגמרי, ודאי לא התחלתי לחיות כלל. מה זה בטלר? בטלר זה קבצן, או אם נפרש את זה, כן, ממש אחד על אחד, אז זה בקשן. כי בייטן, ביידיש, זה לבקש. אחד שמבקש כל הזמן, זה נקרא בקשן. אז הצדיק, בטלר, למה? כי הוא כל הזמן מבקש, את מה הוא מבקש? את החי אנוכי מבקש. הוא מבקש את פני השם, תמיד הוא מבקש את הרחמים של השם. הוא כל הזמן עוסק בבקשה והחיפוש הזה, אז למעשה הוא נקרא בקשן, שזה בטלר. אז רבי נתן מסביר בהלכות תפילין הלכה ה', שהוא שם הוא מסביר את עניין התפילין בפנימיות, ואיך זה קשור לסיפור הזה שלנו עם הבטלר העיוור. הוא אומר כך, הנה כוונת הדברים ענה לעניין מעשה, ומה שראיתי ושמעתי מפי רבנו ז"ל בעצמו כמה פעמים, רבי נתן מספר שהוא שמע מרבנו כמה פעמים, שהיה חי חיות חדש בכל פעם. כאשר שמעתי ממנו כמה פעמים שאמר, אני הייתי, חייתי היום חיים שלא חייתי מעולם חיים כאלו. וכן שמעתי עוד פעמים אחרים שדיבר הרבה מעניין החיים, שהכל נקרא חיים אצל העולם. הכל נקרא חיים. גם, כן, אפילו חיי צער זה נקרא חיים, כן? ויש כל אחד, כן? אחד אומר לך, מה? עושים חיים. גם חיי צער זה נקרא חיים. זה חיי צער, אבל זה חיים, כן? אבל יש חילוקים בין החיים, כן? יש חילוקים הרבה, יש שם בשיחות, אבל באמת עיקר החיים הוא חיים ארוכים אמיתיים, שהוא בחינת החיים ארוכים של העיוור הנ"ל, שהוא חי חיים ארוכים באמת, כי התפאר שהוא זקן מאוד ועדיין הוא יניק מאוד ולא התחיל עדיין לחיות כלל, כי זה עיקר החיים כשמתחילים לעבוד את השם בכל פעם מחדש, כאילו לא התחיל עדיין לעבוד אותו כלל. זה נקרא חיים אמיתיים, שאני עכשיו מתחיל עכשיו, אנחנו נכנס עכשיו לפסח למשל, פסח ראשון בחיים שלי, מה שנקרא, בהתלהבות חדשה. כל תפילה, אני מתחיל אותה מחדש, תפילין, הכל בחיות חדשה, כי באמת לאמיתה הפסח הזה מעולם לא היה. כן? זה פסח חדש לגמרי. איך מגיעים לזה הרבה? מה? איך מגיעים? אז יש, מתחברים לרבנו, שהוא המחדש העולמי, כן? אז גם אתה תתחדש. כן. קשה להתרגש כל יום הנחת תפילין. כל יום אני אחת תפילין. זה לא פעם ראשונה בבר מצווה. זה דיברנו על זה בשעתו, שהמשיח יבוא רחוב על ענני שמיה, ענני השמיים. יש מחלוקת לכאורה. יש שני פסוקים. יש פסוק אחד בדניאל, כן? ששם כתוב שהוא יבוא רחוב על ענני שמיה, על ענני השמיים. פסוק אחד בזכריה, שהוא יבוא רחוב על חמור, אני ורוכב על חמור. אז הגמרא שואלת את השאלה הזאת, יבוא על ענני שמיה או על חמור? ותרץ את הגמרא, זכו על ענני שמיה, לא זכו, אני ורוכב על חמור. אומר רש"י, מה זה ענני שמיה? במהירות. מה זה אני ורוכב על חמור? כי אני הרוכב על חמורו בעצלות, בעצלתיים מה שנקרא, כן? אז ענני שמיה בא לתאר מהירות, שהוא יבוא במהירות, ולמי הוא יבוא במהירות, באיזה מצב? שעם ישראל זכו, ואם עם ישראל לא זכו, יבוא כי אני הרוכב על החמור בעצלות. כתוב, אני השם בעיתה אחי שנה. מה זה בעיתה? בזמנה. מה זה אחי שנה? לפני הזמן. זכו אחי שנה, לא זכו בעיתה. קיצור, דיברנו על זה שיש פה לכאורה, זה לא מובן. מה זה זכו ולא זכו? עם ישראל נמצאים במצב מתוקן. קודם כל, אם אנחנו במצב שזכו, למה צריך עם משיח? משיח יבוא לגאול אותנו, להוציא אותנו מהגלות. אם אנחנו במצב מתוקן, לאיזה צורך צריך עם משיח? כן? שאלה שנייה... אנו זכאים, פה זה מדובר על זכאים, לא? זכו. זכו, זה לא מתוקנים. זכו זה מתוקנים. זכו, מתוקנים זה היינו הך. זה היינו הך, מה זה משנה? כבוד הרב, זה מה שהאיש לבוש המדהים אמר לדניאל, שיבוא על ענני שמיה, אז ענני השמיים.
עכשיו, כן, וזה בעצם, אז חז"ל מסבירים שזה במצב של זכו, אז הוא יבוא על ענייני שמיא. עכשיו, עוד שאלה, מה זה משנה לנו איזה כלי תחבורה, עם איזה כלי תחבורה יגיע המשיח? מה שחשוב לנו שהוא יבוא, לא? מה אכפת איזה כלי תחבורה? מה שהסביר. מה? מהר ולאט, יפה. אז אם הם במצב של זכו, יבוא מהר במהירות, ולא זכו, יבוא כעני הרחב על חמור בעצלות. כלומר, נמשיל את זה לבן מלך שעכשיו נמצא במצב שעבר תאונת דרכים, מתקשרים למד"א המשרתים, אומרים, הבן מלך נמצא מעורב בתאונה. מה המצב שלו שואלים? הכל בסדר, לא קרה לו כלום. קיבל מכות, יבשות, לא, נשרד, כלום, הוא בהכרה מלאה, כלום, כאבים, כלום. אוקיי, אם כך, שולחים לכם צוות אחיה עם מסוק באופן מיידי. תוך כמה דקות הם אצלכם. וכשהוא במצב, מפרפר בין החיים למוות, טוב, נשלח לכם פירמידיק על אופניים, לא חשמליות, אופניים, כן, הוא יגיע, תחכו. עוד שאלה, מה זה בעיתה הכי שינה? בזמנה. מתי זה זמנה של הגאולה? על הגאולה, היום כאן בליבי, ושנת גאולה היא באה, שמפי לליבי, מליבי לפי לא גיליתי. מה זה אומר? זאת אומרת שהגאולה זה דבר שהקדוש ברוך הוא שומר אותו בלב. אם הוא שומר אותו בלב והוא לא מגלה אותו, אז אתה אומר לי בעיתה, מה זה בעיתה? בזמנה, מתי הזמן? לא ידוע. מה זה משנה? לא ידוע. אז לאיזה צורך חז"ל מגלים לנו? חז"ל לא יגלו לך דבר שאין לך איתו שימוש. חז"ל לא יוציאו מילים לבטלה. כן? הזמן לא ידוע. זה כמו שאדם יושב בתחנת אוטובוס, אתה שואל אותו, אתה שואל אותו מתי מגיע האוטובוס, אומר תראה, אם אתה תהיה בסדר, יגיע לפני הזמן. ואם לא תהיה בסדר, יגיע בזמן. טוב, מתי הזמן? זה אי אפשר לגלות לך. תזכה למצוות. באמת? הבנת? הבנת? לא, עזוב עכשיו, בוא נתמקד על הביתה, לא ידוע. אז מה אכפת לי ביתה, אחי שינה? למי לא ידוע? לנו? לנו לא ידוע. גם צדיקים שאומרו את הזמן, אז באמת להמיתם, גם הם לא ידעו, רבי נתן אמר. כי יש צדיקים שמבחינת לב והם יודעים, אבל הם לא מגלים. יש צדיקים שמבחינת פה והם מגלים, אבל לא יודעים. מליבי, מלפי לא גיליתי. ואם הפה גילה, מי שגילה, הקדוש ברוך הוא לפה שלו לא מגלה, אז מאיפה אתה יודע? מאיפה הם יכולים לגלות לך את זה? אז איך שלא יהיה, איך שלא יהיה, מה שלא יהיה, הייתה לא ידוע, אז מה זה משנה אם זה יהיה הכי שינה לפני הזמן? אז אז בעיקר אמיתים יודעים. הם יודעים בלב. אבל השם לא יודע, כי הם שייכים ללב של הקדוש ברוך הוא, ואלו שייכים לפה של הקדוש ברוך הוא. אז על הפה של הקדוש ברוך הוא גם לא מגלה. איך שלא יהיה, כל המימרה הזאת בחז"ל, כל הסוגיה הזאת לא מובנת. אז התשובה היא שבאמת חז"ל, כמו שדיברנו זה כמה פעמים, שחז"ל לא באים עכשיו לספר לנו, עכשיו לתאר לנו את ה... לתת לנו את הלוז של המשיח, את הלוח זמנים, וגם לא באים לתאר לנו מאיזה כלי תחבורה יגיע. זה מטאפורה. הם באים עכשיו בעצם לגלות לנו עם איזו דעת משיח ייתן לעם ישראל שנמצאים בגדר שזכו, ואיזו דעת וגאולה הוא ייתן לאלו שלא זכו. עם ישראל מחולק לשתי קבוצות. זכו, מה זה זכו? הוא כבר שייך לכל התורה והמצוות, מקיים אותה ב-100% והוא בטוח שהוא לא צריך גאולה. כן? ויש עם ישראל שלא זכו במצב שלא מקיימים תורה ומצוות, וגם הם מיואשים. גם אצלנו, אצל כל אחד ואחד, יש דברים שברוך השם זכו, יש דברים שעדיין לא זכו. תפילין, שבת וכו' וכו', הוא זכה. יש דברים שעדיין שמירת המחשבה, כוונת בתפילה, שמירת הברית וכו' וכו'. כל אחד הבעיות שלו, שמירת הלשון, שמירת העיניים. כן, יש עדיין בעיות. עכשיו, משיח יבוא לתקן גם את אלו וגם את אלו. מה זאת אומרת? לאלו שזכו, מה הבעיה שלהם? הם בטוחים שהם כבר זכו, והם כבר בטוחים שאין מעבר לזה. כן? רבנו מלמד אותם בתורה ו' אם אין שק שמיים, כשאתה עולה, קר בחשבון, שם אתה, השם יתברך הוא אין סוף. אז הוא יבוא רחוב על ענני שמיה, יבוא להראות לך שיש גם מעל העננים. יש מעל, השמיים הם הגבול. אם אתה חושב שעם התפילין שהנחת, כן, אתמול,
אז היום אתה מניח את אותם תפילין, הוא בא ומגלה לך, יש עוד, עוד עומקים, עוד רבדים, נכון? אולי אתה מניח את התפילין מבחינה הלכתית, בסדר, אבל מבחינת הפנימיות של התפילין, יש עוד ועוד בלי סוף. והוא יכניס בהם את המהירות, והוא יגיד לך, אחישנה, תזדרז יותר, תזדרז יותר בעבודת השם. אז זה לחלק של הזכו. לחלק של הלא זכו, הוא יבוא ויאמר לך, לאט לאט, בוא נתחיל להתרומם מהמקום שלך, אתה עכשיו רוצה לשמור את העיניים. טוב, אתה לא יכול בשלמות, בסדר, אישה אחת פחות תסתכל, אתה יכול? אתה יכול? אפשרי? אומר לך בטח. אבל מה הוא חושב? זה לא רציני. מה? אתה לא רציני. אומר לך, מה תכוון מילה אחת בתפילה? מה? אתה לא רציני. לשיטתך אני אגיע לתיקון שלי עוד 500 שנה מינימום. אז מה אומר לו המשיח בעיתה? הגאולה השלמה שלך תבוא בזמנה. אל תדחק את השעה. והוא יבוא ויאמר לך, יבוא בדרך של כעני הרוכב על חמורו בעצלות. תתעלם מעל החומר, חמור זה חומר, תתעלם מעל החומר, כחוט השערה. תתעלה טיפה ותלך לאט לאט. אל תלך במהירות. כי כל הבעיה של אלו שלא זכו, מה הבעיה שלהם? הוא רוצה להיות, הוא רוצה לתסגן של המשיח השבוע. למה השני אנחנו רוצים? מה? למה השני אנחנו רוצים? אז כמו שאמרנו, יש פה שני מיני עבודות. במצב, בזכו שלך, תזדרז יותר. בלא זכו שלך, שלך, או שלי. זה באדם עצמו. באדם עצמו, כמו שאמרתי. חילקתי את עם ישראל שתי קבוצות, עכשיו נחלק את עצמנו שתי קבוצות. כל אחד ואחד מאיתנו, יש לו את הזכו שלו, יש את הלא זכו שלו. בזכו שלו, אחישנה. כי אני יבוא רחוב על ענני שמיה. כן? בלא זכו, אומר לך בעיתה, יבוא בזמנה, אל תדחק את השעה. כן? כי לא במנוסת אל החוב, ולא בחיפזון פצוגן. לאט לאט, לאט לאט. תתחיל להתעלות, כן? כי פה, אם אתה תלך במהירות, אתה תשבר. כי רוב העולם עכשיו, שנופלים, זה בגלל הריבוי אור שלו. הוא רוצה עכשיו, הוא שומע עכשיו, אני יודע מה, שיעור על התמדת התורה, הוא כבר מתחיל לעשות חשבונות, וזה, הוא עוזב את העבודה, וזה, והוא עכשיו לא רואה בעיניים, אני הולך ללמוד מהבוקר עד הערב, וזה וזה. הוא מנסה איזו תקופה, נופל, או עושה חשבון מהיר, אומר, יש לו משכנתה ואישה וילדים, וזה וזה וזה. לא בא בחשבון, לא, בגלל זה הוא לא פותח ספר כל היום. בא רבן אומר, בסדר, אתה לא צריך לעבוד את העבודה בשביל זה, להתחיל לקבוע איתי מהתורה אתה יכול. הוא אומר, כן, אבל זה לא מספיק. לא, זה מספיק, זה בסדר, אמרו. תתחיל עם זה. אתה יכול קצת להתחיל לכוון בתפילה, אתה יכול 5 דקות התבודדות ביום, אל תתחיל עם שעה, 5 דקות לדבר עם השם, אתה יכול. 5 דקות, אתה יכול? כן, אבל הוא לא עושה שעה, הוא לא, למה? הוא לא עושה 5 דקות, כי הוא לא יכול לעשות שעה התבודדות. כן, אז ממה זה בא? מהריבויו, אז זה שהוא תקוע במקום שלו, זה בגלל שהוא בטוח שהגאולה שלו צריכה להתחיל במקום מסוים. הוא אומר, לא, אתה יכול להתחיל מהמקום שלך, תתעלה טיפה מעל החמור שלך, ותלך לאט לאט. זה לא זכו. ובזכו שלך, תוסיף. אז זה אם ישק שמיים שם אתה, והציע שאול, הנה כה. בתוך השעות תחתיות גם שם צעת השם יתברך. אז זה קשור עכשיו, נחזור ל... מה? הרב הסביר את הישק שמיים, שכמה שלם יעלה, עדיין יהיה... יש, והציע שאול, והציע שאול הנה כה. גם בשעות תחתיות, אם תחפש שם את השם, אפשר גם שם לעבוד את השם. את השם יתברך אפשר לעבוד גם בשעות תחתיות. מה זאת אומרת? יונה הנביא אומר, מבטן שעון שעברתי שמעת קולי. בתוך הבטן של השעות תחתיות, מה אני עושה? אני צועק אליך. ואמרתי, נגרשתי מעט פניך, חשיף להביט אליך לקודשך. כבר חשבתי שגירשו אותי מהקדושה, אבל מה אני עושה? אני מסתכל, אני מתגעגע. בתוך הבטן של השעות תחתיות. ובתוך מי הדגה, שזה מבחינה פיזית ובמי הדגה, מבחינה רוחנית, יונה הנביא נמצא בבטן של השעות תחתיות. ומי זה יונה? אומר הזוהר, זה הנשמה שהונו אותה. יונה לשון הונאה. ומי זה הנשמה שהונו אותה? זה כל אחד ואחד שעבדו עליו, היצר הרע עבד עליו. עבד עליו, הפיל אותו, ועכשיו איפה הוא נמצא? בבטן של השעות תחתיות.
ומה הוא אומר? פה אי אפשר לעבוד את השם. אי אפשר לעבוד את השם, אני בשעות תחתיות. הרבן אומר לך, גם בשעות תחתיות אפשר לעבוד את השם. גם בשעות תחתיות, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול להתגעגע, תתגעגע. אתה יכול לצעוק להשם, תצעק. אתה יכול להחזיק טיפה מעמד, אתה יכול לקיים, כן, של לא לסגת. לא לסגת, מה זה לא לסגת? לא לעשות יותר רע. לא ליפול יותר. לא ליפול יותר. זה עבודת השם שלך. אז זה להיות, כי אני הרוכב על חמורו והעצלות, זאת אומרת, תתעלה מעל החמור שלך טיפה, וזהו, אתה לא צריך יותר מזה לעת אתה. לעת אתה. אבל תקרא בחשבון ששני עבודות גם יחד, שגם שם אני אנסה, כן? אז כמה שאני יכול אני ארים את עצמי עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, ולעומת זאת בדברים שברוך השם אני כבר זכיתי, ואני בטוח שאני לא צריך יותר, אומר לך, חביבי, השם יתברך זה אין סוף, תזדרז, תזדרז במהירות, תוסיף, כן, כן. לכן יוסף הצדיק, שמו יוסף על שם, יוסף השם לי בן אחר, היא כבר נולד לבן, רחל, מה היא אומרת? היא כבר מצפה לבן נוסף. עוד, עוד דעת, עוד, עוד, עוד מצוות ומעשים טובים, עוד יוסף. ועל שם, אסף אלוקים את חרפתי. עד עכשיו הייתי בבושה בחרפה, הנה אסף אלוקים את חרפתי, ברוך השם. בתוך החרפה מצאתי נקודות טובות בעצמי, הנה אני יכול להרים את עצמי טיפה. אז הצדיק הוא בעצם עובד איתנו בשני מישורים. כן? גם במישור כלפי מעלה, והוא גורם לנו כל הזמן לצאת מהמקום שבו אנחנו תקועים ולהתחיל ללכת. הוא בעצם מכניס חיות לרגליים הנכות שלנו, הרגליים הרוחניות שלנו, שאנחנו תקועים בהן. אז כמו שאמרנו, יש כאלו שתקועים למעלה, יש כאלו שתקועים למטה, אבל כולם תקועים. לכן משיח הוא על שם הרגליים. לכן נאמר במשיח, מה נבוא על הערים, רגלי מבשר, ועמדו רגליו על הר הזיתים. רגלין, גימטריה, כמה? נחמן בן פגר. נחמן בן פגר, גימטריה רגלין. רגלין. רגלין, רגלין. נון בסוף, רגלין. רגלין. רגלין עם הכולל. כן. אנחנו במפגת זה 294, רגלין זה 293, עם הכולל זה 294. טוב, אז בכל אופן, אז הבטלר העיוור, כמו שאמרנו, הוא מזקן מאוד. מה זה זקן? אמרנו, זה קנה חוכמה. הוא זכה להשיג את השם בתכלית המעלה, מה ששום צדיק בעולם לא זכה. ובכל זאת, מה הוא אומר? ואני עניק לגמרי, ועדיין לא התחלתי לחיות כלל. כן? יש פה לכאורה סתירה. כן? זה אומר שעיקר החיים הוא חיים ארוכים אמיתיים, שהוא בחיית החיים ארוכים של העיוור הנ"ל, שהוא חי חיים ארוכים באמת. כי התפאר שהוא זקן מאוד, ועדיין הוא יניק מאוד, ולא התחיל עדיין לחיות כלל, כי זה עיקר החיים כשמתחילים לעבוד השם בכל פעם מחדש, כאילו לא התחיל עדיין בעבודתו כלל, וכמו שכתוב, אשר אנוכי מצווך, היום. הוא גם זקן וגם יניק. כן. תכף נסביר. אז קודם כל, מה זה אשר אנוכי מצווך היום? מה, השם כבר ציווה אותך היום? הוא ציווה אותך מזמן, לפני 3,000 שנה. כשאתה אומר היום, זה אומר שהיום. כלומר, תיקח את הציווי של השם, כי באמת הוא מצווך היום. זה חדש לגמרי. אז מי שלוקח את זה כציווי שהיה פעם, אז כמו שאמרנו, אז כל יום זה הולך ודועך, הולך ודועך, הולך ודועך, הולך ודועך, עד שסופו של דבר... כן. זה זקן שהוא רק מזדקן והוא לא מתחדש. כן. אז לכן נאמר אשר אנוכי מצווך היום, ודרשו רבותינו ז"ל, בכל יום יהיו בעיניך חדשים, שלא יהיו כדוגמה ישנה שאין אדם סופנה. מה זאת אומרת? דבר ישן, אדם בהתחלה כשהוא חדש, אז נקה אותו, צחצח אותו, שומר עליו. כן. סופנה זה לשון מחשיב אותה, שומר אותו, כן? אבל לאט לאט זה מתיישן, זה מאבד את הערך אצלו, עד שבסופו של דבר יכול גם כן לזרוק אותו לפח. כבר, אז כך אותו דבר גם ביהדות. אם אתה לא כל פעם תחדש את הקשר שלך עם השם, תתחדש במצוות, תתחדש בעבודת השם, לאט לאט עבודת השם שלך תדעך, ותזדקן, ועם הזמן גם זקן, בסופו של דבר גם כן הולך, כן, בטל מן העולם. זה מה שקורה עם כל אלו שמזדקנים. אבל מה שהוא אומר, יחדש.
זה לאו דווקא מבחינה מעשית, משהו לעשות משהו חדש, אפילו מה שאנחנו עושים. נכון, אותו דבר. אתה עושה אותה ברכת המזון, אבל בהתחדשות גמורה. אותה תפילה, אבל אני שם לב עכשיו, אני פתאום מגלה. אותו לימוד, יכול להיות שאותו לימוד, אתה כבר למדת את זה, פתאום אתה מגלה דברים חדשים שלא ראית אותם קודם. מה קרה? כי זה קיים, זה קיים. התורה היא אינסופית, עבודת השם היא אינסופית, השם הוא אינסוף. אם אתה מחפש להתחדש, מחפש, אתה תגלה דברים חדשים תמיד. כן? אבל אם אדם כבר, הוא מבחינתו אין משהו חדש פה, אומר השם טוב, אני לא אשבוך את המילה. אתה טוען שאין חדש, אין חדש, מה אני אגיד לך? אני בכוח אראה לך, כי אתה לא מוכן לזה, לא הכנת את עצמך. אבל אם אתה מחפש את חדשות, אתה יכול להגיד, השואה שווה בתך, כן? פתאום לגלות, בואי נא, וואי, וואי, תראה איזה דברים כתובים, תראה מה זה, כן. אז שוב, אז הכל תלוי בהכנת הלב שלנו. כמו שכתוב, הסקט ושמע ישראל, היום הזה נהיית על העם, להשם אלוקיך. למרות שזה לא היה, שזה היה הרבה לפני כן. עם זאת, היום הזה נהיית על העם, להשם אלוקיך. ודרשו רבותינו ז"ל בכל יום מביניך, כאילו היום נכנסת עמו בברית. וכמו שראיתי מרבנו ז"ל, פעמים אין מספר. רבי נתן מעיד, שהוא ראה אצל רבנו, פעמים אין מספר. הוא כבר, איך אומרים, איבד את המספרים, כמה פעמים שזה קרה. שאף על פי שבשעה הקודמת התפאר עצמה בגדולות ונוראות, כי בגילת תורה נפלאה שלא נשמע כזאת כדרכו, ואחר כך בשעה שאחריה ראינו אותו שרוי בצער גדול, ואחר כך רבנו היה בצער גדול מאוד. וכמה פעמים, ולפעמים הוא גם כן פירש צער, הוא הסביר להם למה הוא מצטער, ושיחתו לפנינו מעומק הלב שהוא מצטער מאוד איך זוכים להיות יהודי. הוא אומר, איך אני אזכה להיות יהודי? זה דבר. מי שראה את זה, אומר. יש צדיקים שרואים אותם, בהתחלה הם צוחקים, פתאום הוא בוכה. פתאום הוא צוחק. כן, אבל לא, אבל זה לא סתם, הוא גם רבנו הסביר על מה הצער שלו. הוא רוצה להיות יהודי. כן. הוא אומר, כמי שלא הריח מעולם ריח עבודת השם. כמו אחד שבחיים שלו לא הריח מה זה עבודת השם, עד כדי כך. זה כמו שמה שרבינו כותב בתורה של טעיתי, שאדם שמתרחק יותר מדי, על ידי ניסיון כאן הוא חוזר למקום הראשון שהיה בו, נכון? אז יכולה גם אפשר לומר הפוך, שפה, השאלה אם זה באמת נכון, זה השאלה. פה זה בחינת... הוא עולה כל כך גבוה, ואז פתאום הוא עולה כזה נמוך, איך זה יכול להיות? אז שוב, כל העליות שלנו, זה אנחנו נלמד בעזרת השם. כל מה שאנחנו נדמה לנו שאנחנו עולים או משהו, זה באמת לאמיתה, זה הכל רק בשם המושאל, כן? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? תמיד עלייה נמדדת ביחס למדרגה הקודמת שלך. למשל, תכף דוגמה פשוטה. יש אחד שמעשן, ובשבת הוא מעשן, שמשמור שתי קופסאות, מחמיר. הוא החליט להתחזק, שמע זה, החליט השבת, אני אתחיל להפחית קצת באישון. יעשן שתי קופסאות פחות סיגריה. זה נקרא עלייה. במידה שלו כן. למדרגתו זה עלייה. ולעומת זאת, אדם שלא מעשן בכלל, יעשן סיגריה אחת בשבת חלילה, זו ירידה. עכשיו אם אתה מסתכל, אומר, זה מעשן, שתי קופסאות פחות אחת, חסר אחת. כמה שבי קופסא? 20? 40 חסר אחת. יש כוח. כל הכבוד. והאור של אחד, אמר, השם ישמור, מה קורה איתך? אחד, וזה ראשי 40 חסר אחד. אלא מה? הכל תלוי במדרגה שלו. אז ביחס לעולם, נכון שרבנו הגיע לטופ של הטופ, נכון. ביחס לשם התברך שהוא אין סוף, אז הוא הבין שעוד לא התחלתי בכלל להכיר אותו. עוד לא התחלתי להכיר אותו. ועד רבה, כמו שאמרנו, הזקן ויניק, זה הולך ביחד. כמה שהוא מכיר את השם יותר, הוא אומר, וואי, בואי נה, לא התחלתי להכיר את השם. איך זוכים להיות יהודי? אז הזקן ויניק, זה לא שני דברים. זה הולך ביחד. זה, כן? זה עולה בקנה אחד. זה... דווקא, כמה שהוא מכיר יותר, הוא מבין עד כמה, לא התחלתי. זה מה שנקרא, אמרתי חכמה והיא רחוקה ממני. תכלית הידיעה היא, מה היא? שנדע שלא נדע. אני יודע שאני לא יודע. וכל הזמן, ואז הוא מחפש מחדש, הוא כל הזמן עסוק בחיפוש החדש הזה. לכן הוא נמשל לנשר הזה, לא סתם נשר, לנשר הגדול, שכמו שראינו. אחד המכשולים הגדולים בדבר. מה? אחד המכשולים הגדולים בדבר הזה, שכאילו ההסתרה הזאת היא בעצם האין סוף.
שבעצם התורה היא, אנחנו יכולים ללמוד אותה, אנחנו כל גבול, מבחינה קומות לימוד. נכון, זה כשאתה לומד את הטקסט של התורה, אבל התורה עצמה באמת לעמיתה, ארוכה מארץ מידה ורחבה מן הים. התורה באמת, לא הטקסט, כי הטקסט נועד רק לתזכר לנו. כתוב זאת זיכרון בספר, אבל ההבנה שלה, כשאני בא להבין, וההבנה היא עם הלב, אני רואה, איזה הרחבה, כמו שרואים בגמרא, כן, לוקחים פסוק, או מילה אחת אפילו, ועל זה בונים, ומפרשים, ועניינים, אתה לוקח את ספר תיקוני הזוהר, תיקוני הזוהר בא לפרש בעצם את המילה בראשית, על המילה הזאת יש לו 70 סודות, שזה הסודות הרבה הרבה יותר עמוקים וגבוהים יותר מהזוהר, זה תיקוני הזוהר. ואלפי ספרים אומר רבנו להספיקו לבאר את תיקוני הזוהר, וזה רק על המילה הראשונה שבתורה בראשית. על ברא גם אפשר לחבר תיקוני הזוהר, רבנו אמר שגם על ברא יש אפשר לחבר. מה? זה 70 פנים בתורה, שכאשר אם אנחנו מחפשים אנחנו רואים באמת שגם זה אין לסוף. זה בסוהר הקדום, נכון, כתבו היה שם רבא אלון הסבא, הגיע אליהם, אמר להם יש לכם, הוא היה דג הגדול, הוא אמר לכם, לכם יש רק דלי אחד, לא, זה... איך זה היה? כן. התגלה, הזוהר מספר שהתגלתה נשמה לרבי שמעון והחבריה שלו. אז שאלו אותו מי אתה, אז הוא אמר להם, אני הבן של הדג הגדול, שכשהוא צמא, שהוא שוחה בים, וכשהוא צמא הוא שותה את המים של כל הים, עם כל הדגים שבו. הים, הכוונה לים החוכמה על התורה, וכל הדגים שבו זה כל התלמידי החכמים, הוא שותה את כולם, מה שנקרא. וככה הם ניסו בכמה שאלות, שבסופו של דבר רבי אלעזר אמר, ודאי אתה הבן של הרב אמנון הסבא. זה לא סבא דסבין, הבן של הרב אמנון הסבא. אז אומר, אם אתה היית ב... ואומר להם, ולכם יש רק דלי, קד אחד, קד אחד מהים הזה. הקד זה הכבדה לספרי התורה. זה רק קד מהים הזה. ואז אומר לו, ודאי אתה הבן של הרב אמנון הסבא, אם אתה היית בחיים, היינו יורדים מהסוסים שלנו ומשרתים אותך. וזה היה הבן של רב אמנון סבא, כן? אז הוא אומר, הוא שותה את המים של כל הים, ולכן יש רק קד מהים הזה. זה היה כמובן שאנחנו עתיד להביא תורה חדשה, זה לא תורה חדשה? תורה חדשה, באמת, זה לא חס ושלום מצוות חדשות כמו שהנצרות פרשה איזה חלילה, אלא הכוונה להבנה החדשה, לפנימיות החדשה הזאת, וזו תורה שהיא חדשה בעצם. הרי בעולם שלנו אנחנו לא מכירים מושג של משהו חדש שהוא נשאר חדש כל הזמן. הוא חדש לפי שעה, נכון? לפרק זמן קצר הוא חדש. אחר כך אתה רוצה למכור אותו, אתה כותב כמו חדש. נכון? נכון? אבל זה לא חדש, אם זה חדש ממש. כן? אז זה חייב להיות באריזה ממש חדש, כן? אבל אם השתמשת בו טיפה, זה כבר לא חדש. אבל מה זה תורה חדשה? תורה חדשה באמת? זה תורה שמתחדשת כל הזמן. התורה שלנו מתחדשת, גם עכשיו מתחדשת, לא? שוב, מה זה מתחדשת? זה תלוי בלומד. תלוי בך. אם אתה בא עכשיו עם הכנה חדשה, אני עכשיו הולך כמו הבטלר, שהוא בקשן, הוא בא לבקש, אני עכשיו מבקש את הפנימיות החדשה. כתוב, דרשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד. מה זה דרשו? חפשו. את השם ואת עוזו. מי זה עוזו? התורה, מה עוז? זה התורה, זה הצדיק נקרא בועז, יש בו עזות. למה? כי יש בו אומץ, יש לו עזות, בקדושה. הוא מוכן עכשיו לגלות עכשיו רחמים חדשים. הוא מוכן עכשיו לקחת אפילו את הגרוע שבגרועים, אין לו בעיה. כמו שבועז מוכן להתעסק עם רות המאביה, כן? שמסמל את הגרוע שבגרועים. יש בו עזות קדושה, כן? כי הוא מאמין שיש לשם בר חכמים עבור כולם. למה? במצבור, במאגר של האין סוף, יש לכולם רחמים. כן? ברחמים הנגלים, מה שירדו לעולם, יש מגבלה. יש מגבלה, אבל אצלו בעצם אין מגבלה. לכן זה, כמו שדיברנו כך, שהכהן הגדול, רבי ישמעאל הכהן הגדול, הוא מברך את הקדוש ברוך הוא ואומר, יהי רצון מלפניך שיכבשו רחמיך את כעסך ויגולו רחמיך על מידותיך. כי שם באין סוף יש רחמים בלי סוף. אז עכשיו צריכים עכשיו לגלות את הרחמים האלו, צריכים עכשיו לגלות. אז דרשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד. מה זה פניו? זה הפנימיות. את
תמיד צריכים לבקש את הפנימיות. אז שוב, זה הכל תלוי בנו. אם אני עכשיו מבין שיש פה תורה חדשה, אז אני אעשה, אני בא בהתחדשות, פתאום אני מגלה משהו חדש. אז נשאר עכשיו לפי הצדיק הזה מגיע. או כל אדם שעכשיו הוא כל פעם באמת מתחדש בתורה. אז אותו אחד, מה יהיה לו שיבוא משיח בעצם? הלו גם עכשיו ההווה הוא מתחדש. אז מה יחדש למשיח בהתחדשות? המשיח יעזור לו להתחדש. הוא יעזור, יעזור לו להתחדש. ואם הוא יעזור לו להתחדש, אז לכן נאמר לעתיד, הוא מלא ארץ דעת השם כמים לים מכסים. מה זה כמים לים? מה זה ים? ים החוכמה. מה זה ים? ים. לא, בואו נפרק את הפסוק. מה זה ים? ים זה לא המים. זה טעות. ים זה השקע שבו מכונסים המים. כמו ששלמה המלך בנה ברכה, ברכה מנחושת גדולה, וזה נקרא ים של שלמה. מקום שמכיל כמות גדולה של מים מכונה ים. יכול להיות בריכה גדולה, זה יכול להיות ימה, כן? זה נקרא ים. ים זה מקום כינוס מים רבים. זה פירוש ים. אז כמו שהמים מכסים את הים, אז, וכמובן אנחנו מבינים שאין, זה לא מלמעלה זה שווה, המים שווים באותו גובה, פני הים. אבל בעומק, בשפת הים, זה כמה סנטימטרים. לב הים, אנחנו מדברים על עשרות קילומטרים. עשרות קילומטרים של מים בלב הים. אז כל אחד יזכה לקבל את הדעת, איך הוא יקבל אותה? לפי החיפוש שלו. כולם יקבלו דעת. נכון, מלמעלה זה נראה שווה. אבל כמה שבגלות חיפשת, וכמה שעסקת בהתחדשות הזאת, יהיה הבדל עצום. יהיה הבדל עצום בין אחד שיש לו מים של לב היה. כן, הבדל. כן, שמיים וארץ. בחלקי הנשמות נגיד שיש. יש אחד שלפי הנשמה שלו הוא ביקש בצורה מסוימת. כמו שאב נתן את הדוגמה עם הסיגריה, נכון? כן. הוא עכשיו הוריד נגיד סיגריה אחת. כן. עכשיו, לעומתו, יש אחד שהוא בא לעולם עם נשמה הרבה יותר גבוהה ובדרגה הרבה יותר גבוהה. והוא עושה כאילו עבודות נסגרות. השאלה אם שתיהם יהיו שווים באמת, או שזה אין ביניהם שוויון? תראה, זה... המדד, כמו שאמרנו, כאן אין לי את המכשיר הזה צדיקומטר. מודד. כן? אני לא יודע להגיד לך, כן? אנחנו לא יודעים שום דבר, על אף אחד, גם על עצמנו אנחנו לא יודעים. רבי נתן אמר, אני יודע להגיד פשט על מערב שיף הכי קשה, אבל אני לא יודע להגיד פשט על יהודי פשוט. כי להגיד פשט על יהודי פשוט, אני צריך להכיר את כל הסיפור שלו, עם כל הגלגולים שלו, ואת כל העבר שלו, ו... זה מאוד מאוד מורכב. מאוד מורכב. כן? ואתה לא יכול לדעת, יכול להיות שהבאדם הזה עשה דבר פעוט, והדבר הפעוט הזה, יש קונו עולמו בשעה אחת. יכול להיות שזה הרבה הרבה יותר גדול ממעמדות גדולות מאוד של אנשים אחרים, כמו שאמרנו. אין, זה, לקדוש ברוך הוא יש סוג של מדד אחר. הרמב"ם, הלכות תשובה, כותב את זה בפירוש, שזה רק חוקר ליבות וכליות יכול להבחין בזה. על המדד, רמב"ם, הלכות תשובה, פרק ג' שם, כן, נסביר שם, כן. הרמב"ם בעצמו, לא מדבר חסידות, הלכה, הלכתית, אתה לא יכול לדעת שום דבר. יש, כן. אז בכל אופן, אתה מבין? אז הדברים האלו זה דברים שאנחנו לא יכולים... זה תיאורטי, באופן תיאורטי, כמו שאמרנו, ודאי שיכול להיות חילוקים בין אחד לשני, תלוי באהבה. זה מאוד מאוד מורכב. אבל מה שלא יהיה עכשיו, וזה ודאי לכולי אלמה, אם אדם יחפש, ימצא. אם אדם לא יחפש, והוא בטוח שהוא מבחינתו, זהו, אין מה לחפש יותר. אז זה נקרא זקנה דסתרא אחרא. על זה ביקש דוד, אל תשליכני אל עת זקנה, כן? שלא... בברסלב אין מושב זקנים, מי שיודע. אין מושב זקנים. רבנו אמר, אסור להיות זקן. אסור להיות זקן בעבודת השם, צריך כל הזמן להתחדש. עכשיו, זקן, אני מתכוון לאחד שהוא רק זקן. אפילו זה קנה חוכמה, והוא לא מוכן עכשיו להאמין שיש משהו יותר פנימי, אז הוא תקוע. אתה אומר לו, בוא תשמע איזה... בוא תראה איזה... פן חדש, איזה חידוש, בוא תראה איזה צורת הבנה חדשה בתורה. לא, לא, לא. לא נהגו רבותינו, לא נהגנו, לא זה, הוא תקוע. אז יכול כל החיים שלו, כן? מגיל 0 עד גיל 80, להישאר עם אותה דעת.
כן, וכל הזמן הוא נובע בזה, הוא חוזר, הוא לומד, הוא מסיים את הש"ס עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אבל הוא נשאר עם אותה דעת, הוא מוגבל, הוא בתוך הריבוע הזה. כן, עוד פעם, גם אם זה הבנה, זה עדיין בתוך המסגרת המאוד מצומצמת שלו, שהוא לא מוכן להרחיב אותה, הוא לא מוכן לצאת ממנה. כי כשאנחנו מדברים על יציאת מצרים, זה לצאת מהמצרים האלו, מהגבולות האלו. גם בעבודת השם. זה יציאת מצרים הרוחנית. יש יציאת מצרים הגשמית. אבל העיקר זה לצאת מהמצרים האלו, מהתפיסה המצומצמת שלנו, מהתפיסה המוגבלת שלנו, כן? זה נקרא יציאת מצרים, בדיוק, לא להיות מרובה, כן? לצאת מהזה, עד שנזכה ואכלתיך נחלת יעקב אביך, אמרו חז"ל, נחלה בלי מצרים, כן? ואז תתענג על השם. מה זה על השם? כי יש השם הוויה שזה גם צמצום מסוים, דיברנו על המגדל, שם הוויה מסומן במגדל, נכון? והנשר אומר להם, תצאו מהמגדל, תשתמשו באוצרות שלכם. כן, כן, עד מתי תהיו עניים? כן, והוא מוציא אותם מהמגדל. כי להישען על הרחמים הפשוטים האלו, זה טוב ויפה, אבל יש משהו הרבה הרבה יותר גדול מזה. שזה המטרה שלו. עכשיו, ומתי צריכים להשתמש בזה? כשאנחנו יורדים כל כך למצב כזה גדול, קשה, שהרחמים הפשוטים כבר לא מועילים לנו. אז צריכים עכשיו לגלות את מה? את הרחמים הגדולים. ברגע קטון הזבטיך וברחמים גדולים הקבצך. צריך עכשיו לגלות את הרחמים הגדולים. על מי מרחמים מאוד? האחד שנמצא במצב מאוד מאוד קשה. לכן עם ישראל ירד עכשיו ועטרת פלאים. עכשיו בריאות ירדו פלאים, אז עכשיו הרחמים האלו כבר לא מועילים. עכשיו בא לנו איש פלא, רבנו, ומגלה לנו את הרחמים שהם פלאים. מה זה פלאים? פלא זה דבר לא נתפס, זה מעל השכל, זה מחוסה, כן, פלאי זה מחוסה, דבר שהוא נעלם, זה סוד, אז דווקא הרחמים האלו, המחוסים האלו, מתגלים עלינו עכשיו, בתרת פלאים. הדיבורים האלו לא היה לאף שום דור, מה שאנחנו לומדים, למה? כי אנחנו כל כך, איך אומר רבי נתן, כמו שהחולה, כמה שהחולה גדול יותר, כך הוא צריך רופא גדול יותר, וכך הוא צריך רפואות יקרות יותר. כן, השם יתברך, חשב מחשבות הבלתי דרמן נידח. אז הוא דואג לתת לנו את הרפואות הכי יקרות שיש. כל ידיים, בוא תוכל פישה. אה? כל ידיים. כן. איפה לא תהיה? פה, יש לך פה, יש לך פה. פעם ראשונה אני פה. ברוך הבא. זה הרב באמת היה השיקול. ברוך השם, צריך לבוא כל פעם, פעם ראשונה. שלוש ימין, שלוש שמאל? כן, כן. זה היה השיקול של רבותינו בעלי החסידות, שהם החליטו לגלות את הרזים לרזים האלה, באמת שרעב. כן. זה הרב יורם, זה הרב יורם הבא, זה כותב את המפליחה לתניה. זה בעצם היעלום של הכתר שהרופא אמר למלך. כן, כן, לרבנו יש גם משל דומה לזה, שהבן של המלך היה חולה במחלה מאוד מאוד קשה, ושום תרופה לא הועילו לו. כי למה? אי אפשר היה להכניס, אי אפשר היה, הוא לא יכול מסוגל אפילו טיפה של תרופה להכניס לפה. אז הרופא היה רופא חכם אחד, אמר למלך, אני מוכן לרפא את הבן שלך, אבל זה יעלה עון עתק. אז הוא אמר, אני מוכן להוציא חצי מה... כן? כן? הוא אומר, אני מוכן להוציא חצי מהאוצרות שלי בשביל לרפא את הבן שלי. הוא אמר, תשמע, צריכים לקחת תרופות יקרות. אמן. אני מוכן להוציא חצי מהאוצרות שלי בשביל להציל את הבן שלי. והוא לקח חביות של תרופות, הרופא הזה, כן, ואמר פשוט לשפוך את זה עליו, לשפוך. חביות של מה? חביות של תרופות, שיקרות מאוד, שכל חבית עולה מיליונים. ושפכו ושפכו ושפכו. אומר, אולי טיפה אחת ייכנס דרך האף, דרך העין, דרך האוזן, דרך נקבוביות האור, הוא לא יודע, ייכנס. אם טיפה אחת ייכנס, כן, אז הוא יתרפא. ולבבו יבין, ושב ורפא לו. כן, אז איך אומרים? אז רבנו שופך עלינו כאלו תורות ומעשיות ועצות, ונותן לנו, שופך עלינו את הסודות הכי גדולים של השם יתברך. אולי איזה טיפה אחת ייכנס לנו ללב, אם ייכנס לנו ללב, אז אנחנו נתרפא. כן. אז בואו נמשיך. אז אומר רבי נתן, וכמו שראיתי מרבנו זה על פעמים הנספר, שאף על פי שבשעה קודמת התפאר עצמו בגדולות ונוראות וגילה תורה נפלאה שלא נשמע כזאת כדרכו, ואחר כך בשעה שאחריה
ראינו אותו ושורים בצער גדול, וכמה פעמים פירש צערו ושיחתו לפנינו מעומק הלב, שהוא מצטער מאוד איך זוכים להיות יהודי, כי מי שלא ירח מעולם ריח עבודת השם, ומי שלא ראה זאת אי אפשר לצייר לו בכתב עניין זה, וכבר מבואו מזה מעט בשבחיו הנתפסים. ובכל פעם היה רגיל לומר שעכשיו אינו יודע כלל כלל לא. היה מעשה גם בסוף ימיו שרבנו נשבע לחסידים שבאו אליו, נשבע להם בשבת קודש הוא לא יודע כלום. מה זה לא יודע כלום? מה זה לא שבועת שקר? מה לא יודע כלום? שוב, ביחס למה? אם אתה מתייחס ביחס לבני העולם, בוודאי יודע יותר מכולם, אבל ביחס לגדולת השם מתברך לא יודע כלום. אף על פי שבשעה קודם גילה מה שגילה והתפעל שהשיג מה שהשיג, מה שאי אפשר לגלות, אף על פי כן אחר כך היה אומר שאני לא יודע כלום. הכלל שמעולם לא עמד על מדרגה אחת, רק היה הולך בזריזות בכל פעם מדרגה לדרגה. זה העניין שכמו שאמרנו, זה המהירות, הזריזות. עוד פעם רבנו כבר אם השיג השגה, כבר ההשגה הזאת לא עניינה אותו בכלל, כן? הוא חיפש כבר משהו חדש. עד שרבנו הגיע, רבנו נסתלק בגיל 38 וחצי, כן? זה? לא נשמע. אבא שלי נפטר בגיל 38. כן? זה נשמע, בצורה החיים. אז רבנו הגיע לכזו מדרגה רוחנית גבוהה, שאמר שכבר הגוף כבר לא יכול להכיל יותר מזה. בגלל זה? והוא לא רוצה לעמוד באותה מדרגה, והוא לא רוצה להישאר שם, אז הוא חייב להפשיט, אז הוא חייב להפשיט את הכותונת מעליו. הוא קרא לגוף שלו כותונת. אני חייב, איך אומרים? יש גבול כמה הגוף יכול לסבול. אחרי הכל הגוף הוא... זה גם היה הרבה סיבה של האריזה בעצם? כנראה, כן. שם, פה רבנו גילה בפירוש, כנראה. גם האריז נפטר באותו גיל, כן. אצל האריז היה, כן, כי הדור לא זכה, היה צריך להיות משיח בן יוסף. כן, כידוע, כן. אז שמענו שעכשיו קראתי, כאילו, בשביל הראש חיבה שלנו, ששאלו את רבי חיים ויטל, מה זה, אז אמרו, שכאילו אמרו על האריזה שהוא היה משה בן יוסף, ככה קודם רבי חיים ויטל. ואחר כך שהוא נפטר, הוא אמר, על זה אמרתי, אני אמרתי בחופזי כל אדם כוזל. כן. אז מה בעצם? היה הרבה גם כן, נגיד על הבבא אלעזר, אמרו שהוא משה בן יוסף. אז מה קורה בעצם? כל, איפה הנקודה הזאת באמת? תראה, העניין של משיח, רבנו אמר שיש צדיק שהוא כלול משני המשיחים, והוא רמז זה על עצמו, שיש בו גם בחינם של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. עוד פעם, תלוי גם מי אמר ומה אמר ואיך אמרו, אתה מבין? לפעמים, אתה יודע, זורקים אנשים בלי... זה לא עולה כסף, אומרים כל מיני דברים. יש פעמים בחינות, כמו שאמרנו. משיח בן יוסף זה זה שממש, זה בחינה של ה... הוא המשפיע למשיח בן דוד, אבל העיקר הגאולה תהיה על המשיח בן דוד, שהוא יהיה מזרע דוד. רבנו היה מזרע דוד המלך, מצד אבא שלו ואמא שלו. הייתה לו מגילת יוחסין, אבא שלו היה רב שמעון, כן, לאבא שלו הייתה מגילת יוחסין עד דוד המלך. אבא של רבנו, כן. רב נחמן אורדנקר היה סבא של רבנו, כן, מצד אבא שלו, והוא היה רבן קרוי על שמו, והייתה לו מגילת יוחסין עד דוד המלך. ומצד אמא שלו, אמא שלו הייתה נכדת הבעל שם טוב, אז הוא היה לבעל שם טוב, והיה מגילת יוחסין עד דוד המלך. אז משני הצדים היה מצד מזרע דוד המלך. אז זה לא רק בחינה, אלא זה ממש צריך להיות מזרע דוד, כי זה רבנו הוא מלכות בית דוד. ברגע שאנחנו נמליך אותו עלינו, אנחנו נתקן את עניין של מלכות בית דוד, שאנחנו מאסנו בו. לא, מה פתאום? דוד ישראל. כמו כהן, שיש דרגה, אבל סתם ככה, אבל צריך להיות בה... כן, דוד המלך הוא ישראל, מה זאת אומרת? כן, וזה עיקר החיות באמת, שזוכים להתחיל בכל פעם בחדש בעבודת השם, אומר רבי נתן. שהוא עיקר החיים באמת, כמו שכתוב, כי הוא חייך. והעיקר הוא עבודת השם, שיהיה עבודתו בכל פעם מחדש, ולא ייפול לזקנה של הסדרה אחת. לכן התפילין, פה מסביר לנו את העניין של סוד התפילין, התפילין נקראים חיים. לכן נאמר על התפילין, השם עליהם יחיו. וזה קשור לבית לרעיבר, זה קשור לזיכרון. מה שדיברנו, לכן בתפילין נאמר, הוא לזיכרון בין עיניך. שזה עניין של הזיכרון, וזה עניין של העיניים, כמו שאמרנו.
עניין של דקפות גם כזה, משהו כזה? כן, כן, כן. תורה למתחת. שלא תזקן עבודתו אצלו חז ושלום, וכמו שהזהיר רבנו זר הזה ואמר שאסור להיות זקן, אין צדיק זקן, אין חסיד זקן, זקן אינו טוב. וכמובן בשיחות הקדושות שנתפלצו אצל הסיפור המעשיות לנו, כי צריכים להתחיל בכל פעם מחדש. וזהו עיקר החיים הארוכים של הזקן לקדושה, שהוא העבר הנעל, כי היה זקן מאוד ויניק מאוד. היינו שכל מה שנזקן ביותר ונכלל בזקנת הקדושה ביותר, שבחינת עתיק דעתיקין, כל מה שנכלל שם יותר היה יניק יותר. כי השיג בכל פעם שאתנו רחוק מאוד מהשם יתברך. אז זה כמו שאמרנו, זה הולך ביחד. כמה שהוא מכיר יותר, הוא אומר, וואי, כמה אני רחוק. אבל זה לא כמה אני רחוק של תסכול. זה כמה אני רחוק שנותן לי בעצם רצון להתחיל מחדש, כן, לחפש מחדש, כן, זה כן, הפתעה, כל פעם הוא משיג הפתעה חדשה, וואי, בואי נה, איזה הפתעה, כן, ואז הוא מנסה לחפש עוד פעם, כן, עוד פעם, כן, וכשאדם לא נמצא במצב הזה, אז חס ושלום, הוא נמצא במצב הזה של הסיטרא אחרא, שהוא כל פעם מחפש ריגוש חדש, כן? כמו שאנחנו רואים בחוש, כן? העולם המערבי, כל פעם מה מציע לך? ריגוש חדש, זה משהו חדש. ובעצם זה אותו דבר, כן? זה רק... כן, כן, אם לא שם, אז שם. אין באמצע. אם אתה לא תחפש כאן, אתה תחפש תמיד ריגוש חדש. תן לי איזה סרט חדש, איזה משהו חדש, איזה ענה חדש, אבל הכל אותם שטויות, אבל כן, באותם תעבוד, אבל כל פעם, בוא, כן, כי הריגוש הקודם, הוא ראה, לא, זה לא זה, זה לא זה, אני צריך משהו, אולי זה ייתן לי, אולי זה סרטי מאושר, אולי, אז מחפש ריגוש חדש, כן, וזה חס ושלום שאדם נופל להתחדשות של הסתרה אחת. יש התחדשות לסתרה אחת. אם זה בסתרה אחת, יש להתחדשות שלה. בטח, בכל דבר יש ככה. יש זקן דקדושה, יש זקן לסתרה אחת. יש התחדשות דקדושה, יש התחדשות לסתרה אחת. מה נותן לאנשים? מה נותן לאנשים להמשיך זה? להמשיך ולהשקיע בעולם? התקווה הזאת שאולי, אולי עכשיו יהיה טוב, יהיה זה, נהנה, בוא נה, יהיה חיים, חבך על הזמן, איזה... זה באמת לא... כן, נשיג את זה, והוא עובד על זה, ומתייגע על זה, ומוציא, וקורע את עצמו בשביל להשיג. אחרי כמה זמן, חולף, אומר, לא, אולי זה לא זה, אולי זה זה. עד שבסופו של דבר, יש כאלה שממשיכים ככה עד ה-80-90, כן? יש כאלה באמצע החיים שלהם, רואים זה לא זה, מתאבדים, השם ישמור. למה? כי הוא מחפש את, כמו שאמרנו, את ההתחדשות שם, במקום ה... יש כאלה מכירים את רבנו. מה? איך? יש כאלה שמגיעים, רואים את הערך האמיתית. כן. אבל גם אם אצל רבנו יש את היצר הרע שלא להפסיק להתחדש. ומזה צריכים מאוד מאוד איזה. מאוד איזה, מה הזקנה הזאת. כן, אני מכיר את זה, כן. כי כמו שאמרנו... מה? אני מכיר את זה. מה זה אתה מכיר? אתה מכיר את הטקסט. למדתי את הספר הזה. כן. עכשיו אתה אומר לו אפילו חידוש ברבנו. הוא כן מכיר. הייתי עושה התבודדות. הייתי. למה? כי הוא... כי הוא לא מתחדש. לא, אני... הלכנו רחוק, אצלנו. כן. כן, הוא מפסיק להתבודד, הוא מפסיק לעבוד את השם. למה? כי הוא לא התחדש, הוא לא מחפש משהו חדש, הוא לא מבין שיש פה משהו חדש, שלא זה... כן. אז הוא ניסה, אז כמו שאתה מבין שגם בגשמיות, אם אתה מחפש להבדיל בסתרה אחת, מה הבאת החכמנים, אם אתה רוצה להשיג ריגוש חדש, אתה צריך להתייגע בשביל זה, אתה לא... כן, צריך עכשיו לעשות משהו, כן? זה לא יבוא כך. מה עם הסיפוק? באמת, בלי סיפוק הוא לא יכול לחיות, כמו שהרב אמר, להבדיל הסתרה אחת. נכון. אז באדם פעם צריך לחפש את חדשות, נכון, ומתי הוא יגיע באמת על נקודה מסוימת של סיפוק שתיתן לו כוח ממשיך הלאה? הרצון להתחדשות, זה נותן לי רצון לחיות, להמשיך לחיות. אם אדם לא, אין לו את הרצון הזה להתחדשות, אין לו גם רצון להמשיך לחיות, כן? אז כמו שאני מבין שגם בגשמיות, התקווה הזאת היא שיהיה טוב, נהנה וכו', זה נותן לי תקווה להמשיך לחיות. אם בן אדם עכשיו, אתה לוקח לו את זה לגמרי, הוא מפסיק לחיות. אז אותו דבר, כמו שיש בגשמיות, יש כך גם ברוחניות. אז זה, עכשיו שאנחנו מדברים על החיים הארוכים, אלו הם החיים האמיתיים. כן, החיים האמיתיים הארוכים זה חיים שלא נגמרים, כי זה חיי נצח, כל הזמן הוא מתחיל מחדש. כשהוא מגיע לשיא הזקנה הוא מתחיל מחדש, הוא מגיע לשיא הזקנה הוא מתחיל מחדש. אז כן, לכן נצח גימטריה נחמן, כן, שזה חיי נצח.
זה חיי נצח, וזה גם האוף, מה שקראנו בתורת חיים, על הסנהדרין, שאומר שם, שזה עוף החול, הנשר הזה, זה עוף החול, שהוא לא אכל מעץ הדעת, הוא חי לנצח. כן? הוא לא אכל מעץ, כן? אז הוא כל הזמן... החול הזה, זה רק ברוחני, או שזה גם בגשמיות? לפי המהר"ל מפה זה רוחני. בגשמיות, כאילו, אין אותו? לא יודע, אולי בטיול השנתי אני אקח אותך מראות. לא, כל אלף שנה, משהו. כל אלף שנה הוא חוזר להיות כמו... לפי המהר"ל מפראג זה מטאפורה, זה כל מטאפורה. כן. הלוויתן והשור הבא, זה כל זה מטאפורה. זה לא, כאילו, במציא. למרות שאין אפשר, אתה יודע. נכון, אבל כן. אבל זה לא בכך, הרבה מהאגדות חז"ל זה מטאפורות. כמו כל הדעות של הרב אברהם, איך אפשר להסביר אותם שפשוטם? נכון, זה מטאפורה. ההורים בלילה, צפרדע, רבנו מסביר את המטאפורה של זה, מה מסמל צפרדע, ומה מסמל העורב, ומה מסמל... זה בחינות. כמו שאני אומר לך שיש לי פרפרים בבטן, אני לא מתכוון שיש לי פרפרים אמיתיים. למרות שמה שאומרים, חז"ל אומרים שכל מי שיש בעיה בשירה, חוץ מהחולדה וזה, זה לא מדרש של חז"ל, זה קביעות, זה עובדות. יש, צריך לדעת לחלק בין הדברים. יש, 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 יש פעמים שהם רוצים להעביר לך מסר בדרך של מטאפורה, אבל אנחנו גם מדברים במטאפורות. רואים, זה קרוע, בעיניים קרוע. לא קרוע, קרוע. צמצום, כי הגויים, לא כמו עכשיו יש תלמודי תורה, שהגויים היו בוחנים לראות אם מדברים עליהם, וזה היה הרבה צמצום גם. פחד לכתוב תלמוד. טוב, כי היה, כן, זה משהו אחר. כן, כן. יש דברים, כן, זה נכון, שצנזרו את הש"ס, כי דברים שהיו נגד אורכן כך. אבל אני מדבר עכשיו, הרבה דברים מהחז"ל מדברים בדרך, המהר"ל מפראג כותב את זה, שהוא אומר שזה כלל בדברי חז"ל. שזה כלל. כן, שכל דברי חכמים, זה לא בכלל ברובד הגשמי, זה... לעומת זאת, מה שאנחנו רואים שחז"ל כן דיברו על מצבים שהיו, זה מה שאתה מדבר, יואב מספר על שמשון, שגומרו היה... זה שוב, אם באים חז"ל ואומרים לך את זה, זה מטאפורה. אבל במציאות זה לא היה בגשמי בעצם. יכול להיות שזה לא היה בגשמי. לא דווקא. לא, לא בהכרח. ולפי זה הוא מסביר, כי אז כבר התחילה האפיקורסות, וממה הם תלו, בדבר החז"ל, שנראים מוזרים וסותרים, ותפסו, כי הם לא תפסו באמת את ה... יש את זה מועתק איפשהו, אולי אני אחפש, אני אמצא לכם את זה, נקרא לכם את הראשון של המערב, כן. בואו נסיים. אז כן, אז אני אקריא את הראשון של המערב, זה מופיע בעוד מקום. מסביר פה את עניין המדרש, שמובא במדרש שלך, על אותו יהודי שחרש, זה היה ביום תשעה באב, והפרה שלו געתה. בדיוק עבר שם ערבי אחד, אז הוא שאל אותו, אתה יהודי? או גוי אמר לו, אני יהודי. הוא אמר לו, תפסיק לחרוש ותתיר את כלי המחרשה, היות ובית המקדש שלכם נחרב. שאל אותו, מאיפה אתה יודע? הוא אמר לו, שמעתי מהפרה שלך שגעת. הוא שמע מהצורה של ה... אז הוא התחיל להתיר את, הוא התחיל להתיר את כלי המחרשה, ואז היא געתה שוב. אז הוא אמר לו, אתה יכול להמשיך לחרוש, עכשיו נולד המשיח. אז הוא שאל אותו מה שמו, אמר לו מנחם שמו, מנחם בן חזקיה. ואז הוא שאל אותו איפה הוא גר, אמר לו בכפר הערבי, הוא הסביר לו איפה הוא גר וכו' וכו'. אז הוא מסביר פה את המדרש, ולפיכך כאשר גאתה פעם ראשונה אמר שחרב, ובפעם השנייה אמר שנולד המשיח. כי כבר אמרנו למעלה כי חורבן הבית הוא סיבה להווייתו. הכוונה שחורבן בית המקדש הוא סיבה לגילוי של המשיח. זאת אומרת, הרי מנחם, בן חזקיה, הוא בא לנחם אותנו. הוא בא לגלות משהו יותר גדול מבית המקדש. עכשיו, כדי לבוא ולנחם, צריך שיהיה חורבן, שיהיה אבל, כדי שאפשר יהיה לנחם אותנו. יש פה מדרש נפלא של המהר"ל מפראג, אני רק תופס פה איזה נקודה אחת. אפשר על זה לבד לעשות שיעור שלם. מפני שהדבר השלם לא יתאווה, הדבר השלם לא יכול להתאוות, אלא אם כן יסתלק הדבר הקודם. וכאשר חרב הבית, אז ראוי שיבוא המשיח. רק אחרי שחרב הבית, אז ראוי שיבוא המשיח. מפני זה אמר, דע על רגלי מתבד, פירוש כי נולד המשיח. והלידה הזאת אינה לידה ממש גשמית. זה לא באמת נולד תינוק כזה, כן? כמו שהיה עניין כל לידה, כי אין החכמים מדברים מעניין הגשמי כלל. רק מופשט מן הגשמי.
מה זה נולד המשיח? זאת אומרת, רוצנו למה שנולד המשיח, כן? דיינו, מצד עצם כוח המשיח שהוא נמצא בעולם. עכשיו, נולד המשיח, האור הזה של המשיח עכשיו ירד לעולם, מה שנקרא. ומה זה האור הזה? זה מנחם בן חזקיה, הוא מסביר שמנחם, שהוא מנחם אותנו ומחזק אותנו, ולכן הוא נקרא מנחם בן חזקיה, אבל זה הכל מטאפור. הוא מסביר פה את כל הרעיון שזה, הוא מפוקלן, הוא כותב את זה... זה מרן פרדס, זה בנצח ישראל, סעיף חבב. פרק חבב, נצח ישראל, מה? כן? וגם בגבורות השם, הוא מדבר על זה שם יותר בעריכות, אני צריך לחפש את זה, אני לא רוצה לדבר על קוצר הזמן. בכל אופן, כמו שאמרנו, זה יכול להיות רק, באים לדבר איתנו בצורה של... זה לא נשר מסמל, גם אנחנו רואים שהזוהר, כן? אומר, מה זה נשר? זה רחמים. זה בא כי בעשה אתכם על כנפי נשרים, לא על כנפי נשרים, אלא שכדוש ברוך הוא התעוררו הרחמים שלו עלינו, ועל ידי זה מקרב אותנו ברחמים. בעשה אתכם על כנפי נשרים, להביא אתכם עליי, כן? שזה עניין של הגילוי של הרחמים, שמתי זה קורה? שם מסמצאים במצרים, בשיא הטומאה, בפסח, ומקריבים קורבן, איפה? שם, בחוץ לארץ, במצרים, אם אפשר להתקרב להשם. פסח מצרים זה הגילוי הכי, הכי חזק שיכול להיות בקנה מסוימת. כי זה לא שאני מקריבים את הקורבן פסח בארץ ישראל, בבית המקדש, בתוך... איפה מקריבים את זה? בתוך מצרים, עם כל הממתת שער התאומה שלהם, כל התאומה שלהם, אני יכול להתקרב להשם. זה הגילוי של השם. זה המגיע של הרעשייה של המקר. זה הרעשייה של המקר, כן. השם יזכן בעזרת השם. אמן.